פוליטיקה ועובדים, איפה זה תופס אתכם? בסרטון הזה שהופץ אתמול בין עובדי התעשייה האווירית, קורא יאיר כץ, יושב ראש ועד עובדי התעשייה האווירית, ובנו של חבר הכנסת והשר חיים כץ, לעובדי החברה להשתתף במשחק הפוליטי. אני קורא לכל אחת ואחד מכם, אשר גילו מעורבות אזרחית והתפקדו למפלגה, ממשו את זכותכם ושימו פתק לטובת העובדים בבחירות המוקדמות למפלגות השונות. יאיר כץ מבקש מהעובדים להצביע בבחירות המקדימות למפלגות השונות, אבל קשה להתעלם מעיתוי פרסום הסרטון יממה בלבד לפני הבחירות המקדימות בליכוד. חיים כץ היה במשך שנים יושב הראש המיתולוגי של ועד עובדי התעשייה האווירית, ונחשב כמי שלפקודתו שרים אלפי עובדי התעשייה האווירית. מי שיכול לסמוך על אלפי החיילים הממושמעים שלו הוא חבר הכנסת חיים כץ. הצבעתם? למי הצבעתם? חיים כץ! כל התעשייה האווירית פה. מה אתה אומר על זה? מה אני אגיד לך? את השחיתות? חבל על הזמן. הפעילות הזאת של כץ הביאה לחקירה פלילית נגדו ונגד בנו יאיר, בחשד שלחצו על אנשים להתפקד לליכוד בתמורה לקידומם בחברה. אנשים מפחדים מחיים כץ, זה לא רק שמפחדים, זה אפילו יותר מזה. חיים כץ, או ישירות, או דרך האנשים שלו, הוא זה שלא שולט בקידומים, בפיתורים, בכל מה שיש להם. למרות העדות הזאת ועדויות רבות נוספות, התיק נגד חיים כץ ובנו עומד כנראה להיסגר בקרוב. אבל הפרקליטות שוקלת להגיש נגד כץ ונגד איש העסקים מוטי בנארי, כתב אישום בפרשה אחרת בגין עבירות שוחד והפרת אמונים. מוטי בנארי ואני חברי נפש מזה עשרות שנים. החשדות נגד כץ בפרשות השונות גרמו לו כנראה להנמיך פרופיל בבחירות המקדימות שנערכו היום. פעמיים היו אוטובוסים, הפעמיים הקודמות, שתי האחרונות היו פרייבטים שיצאו, היום אנחנו לא ראינו לא פרייבטים יוצאים, בצורה המונית, לא בכוניות. בקיצור, לא משתינים עם הקפיצה, משתינים בתוך הבריכה בשקט שלא יראו. בבחירות האלה הודיע כץ כי הוא תומך בגדעון סער, ובכך סומן כץ מתנגד לראש הממשלה בנימין נתניהו. גדעון סער הוא חברי. גדעון סער צריך לחזור לתנועת הליכוד, לתוך הכנסת, הוא צריך להתמודד. הוא היום לא יודע לנצח ולא יכול לנצח את ראש הממשלה, נקודה. כץ מריץ גם שניים ממקורביו בבחירות המקדימות. האחד הוא פנחס עידן, יושב ראש ועד רשות שדות התעופה, והאחרת היא ראש המטה שלו במשרד העבודה והרווחה, אתי עטייה. זה יכול להיות שכץ היום מעביר את האנשים למקומות אחרים. חיים כץ למד והפיק לקחים. ועושה את הדברים יותר בזהירות. הוא אנשיו. היו בליכוד מי שמיירו להספיד את כץ בעקבות החקירות נגדו, ואיבוד כוחו בתעשייה האווירית. אבל הלילה נדע האם ההספדים היו מהירים מדי, והאם כץ שמר על מעמדו במפלגה. עכשיו לא נכנס.